It's fun never. Come holy joy. Kiss me, my darling. Be mine tonight. Tomorrow. It's not never, my love, oh boy. When I kiss on you, would you smile so tender? My heart is gotcha, my soul surrender. I spent a lifetime waiting for a right time. Now that you need me, come with me at night. It's not never, I'm holy dark. Kiss me, my darling. Be mine tonight. Tomorrow will be the day. My love, oh boy, just like a willow, will we cry an ocean if we long through love and sweet devotion. Your lips excite me, and let your eyes invite me, for he knows when we'll win again. This way, it's not never. Come holy dark. Kiss me, my darling. Be mine tonight. Tomorrow will be too late. It's not never. Now I never, my love, oh boy. It's now I never, my love, oh boy. It's now I never, my love, boy. איך לקרוא לך? ג'ורי קון אלוויס או איך? את האמת אגיד לך, עד לפני שהוצאתי את הדיסק הזה לא הרשיתי לאף אחד להשתמש במילה אלוויס בכיוון שלי. קראו לי ניסוי, קראו לי פה ושם וזה, אבל קיבלתי את זה לא באהבה, לא בחרב, לא. אחרי שהדיסק הזה יצא והכתבה בעיתון כינתה אותי אלוויס, אז אני הלכתי, עשיתי קארטים של אתר של יוסי חרסונסקי, וכתבתי שם כהן ג'ורי בסוגריים אלוויס. הנה גם אני נכנעתי לכל מה שקורה מסביבי, ואני היום קורא לעצמי קצת אלוויס. משתמש באלוויס, כבר מרגיש נוח עם זה. תגיד לי, אתה זוכר מתי פעם ראשונה הג'וק הזה נכנס לך לראש? האמת היא שאני הייתי זמר של פריד אל-אטרש בכלל. אני זוכר את עצמי ילד בגיל 4. עלינו מעירק לארץ בגיל 4, ובחגים הייתי עומד במרכז החדר או מסביב לשולחן בחגים, והיו מבקשים ממני את כל שירי החגים שאני אבצע אותם. לא הבנתי למה, אבל אם ביקשו, עשיתי. ובמשך הזמן התבגרתי עוד צד ועוד צד, והבנתי שירים שאבי היה שומע, שירים יפים, קולות יפים, היה נקלט לי בראש, והתחלתי לשיר בגיל צעיר מאוד שירים גם בערבית. והגעתי לגילאים של 15-16, וזה נמשך, וכל מה המשכתי לשיר, ונהניתי לשיר, ואהבו שאני שרתי, וכל מה נהניתי בלי מודעות לשום דבר. יום אחד לקח אותי חבר, שהוא הכיר את אלוויס, אני עוד לא ידעתי מי זה אלוויס פרסלי, לקח אותי ליפו מוצאי שבת, היה לי הרבה חברים, אבל הוא אהב את אלוויס, ובאותה תקופה יצאתי איתו.
לקח אותי לסרט קינג קריול, מלך קריול ביפו. אני שמעתי את הזמר הזה, ראיתי את הסרט, שמעתי את הזמר הזה, ראיתי את הדמות שלו, ואני ככה עד הרעיון הזה איתך כרגע, אני אפילו לשנייה אחת הוא לא יצא לי מהראש. השירים שלו זה בשבילי הפכו להיות כמו סם. אני התחלתי לשמוע אותו 20, 18, 16 שעות ביום. אני קמתי בבוקר, שמתי את אלביס, אחר כך התחלתי להתלבש, באתי מהעבודה, שמתי את אלביס, אחר כך הורדתי מעלה את שאר הדברים, ואלביס בשבילי הפך להיות בפירוש סם. אני, קשה לי לעכל, קשה לי להסביר, אבל כשאני שומע אותו אני מאופנת, כשאני שומע אותו אני לא מכיר אף אחד, לא מבין לא מכיר בשום בעיה שהייתה לי, שוכח מכל מה שיש מסביבי. אני מרוכז בקול שלו, אני מרוכז בביצועים שלו. המזל שלי כאילו שילוב של שירים מדהימים עם זמר מדהים, וזה עבד לי על המוח בצורה שאני לא, אין לי הסברים אליה. אני קשה להסביר. שמע, לפני שבועיים ראיתי תכנית טלוויזיה מוח מוזיקלי, כנראה שאני ניחונתי במוח מוזיקלי, מה שנקרא, וכל דבר יש מרחק, מרחק גדול בין פריד אל-אטרש לאלביס פרסלי, שני עולמות שונים לחלוטין. נכון, נכון, כל הכבוד לך, שתי עולמות שונים, אבל שתיהם מבחינת קול הם באותה רמה פחות או יותר. מבחינתי אלביס עולה עליו פי מאה המונים, אבל זה בגללי, בגלל שאני, אני יש לי אינטרס או אני משוחד. אבל פריד הוא מלך גדול זמרי הערבית שהעולם הזה הביא. מה שאני ראיינתי אותך, שעשינו כתבה, קרו הרבה דברים, נכון? בהחלט. מהיום שראיינת אותי ועליתי על האתר שלך והביצוע של הטיס וקיבלתי ממך את הפידבק הראשון, יצאתי מאצלך, אני זוכר שהבאת לך את הטיס, יצאתי מאצלך אדם אחר לגמרי, קיבלתי גושפנקה שכל מה שאני חושב וכל מה שאני הבנתי על עצמי, אני קיבלתי את זה ברמזים ממך, וידעתי באמת שאני... וכשאני שם את הדיסק במונית ואני רואה את התגובות של האנשים והפידבקים, זה אני כבר, אני בן אדם אחר, אני חי בעולם אחר. כאילו עכשיו נולדתי לסיפור חדש של חיים שלי. הסיפור ההוא נגמר עד הדיסק והתחיל לי סיפור חיים אחר. אני רק, זה קשה לעכל את זה בגיל שלי, קשה לעכל תפנית כזו. אני חושב מה עלול לקרוא, אני חושב לאן אני עלול להיות מובל, אני לא יודע איך אני אסביר לך, אני לא יודע איזה השלכות תהיה לדיסק הזה עליי, אבל כרגע אני עוד משתלט על כל מה שקורה. אני עוד לוקח את זה לפרופורציות, עם כל מה שעושים מסביבי, עם כל התגובות שאני חוטף, עם כל מה שאני מרגיש, אני משתדל להיות בפרופורציות, ואני נעזר באשתי, נעזר בעוד חבר אחד בשם שלמה, להיות על הקרקע ולא לאבד פרופורציות, ולאחל לעצמי כאילו עוד חלום אחד קטן להגשים, כמו לעשות הופעות חיות שמבקשים ממני ומתקשרים ולוחצים עליי, ואל נשאל כמה מנסים לשכנע אותי לעלות. עכשיו, הנוסעים במונית לא מעכלים שאני בכלל מסיע אותם, הם מבינים שאני צריך להיות עכשיו על במה ולבדר, ואז אני אומר, רגע, אתה במונית, אתה עכשיו מוחא לי כפיים, עכשיו אתה נותן לי שיקה, עכשיו אתה מצלם אותי, אתה בשבילי שווה חצי אולם שמוחא כפיים. אני נהנה מזה, יש לי סיפוק ענק, למרות שההופעה על במה בפני קהל זה אחד החלומות שלי, שבוא נגיד, אתה יודע מה, אני לא רוצה להגשים אותי כמו בחור צעיר, אבל יש לי תשיבות באיזשהו מקום להרגיש את זה, ואני רוצה שאנשים יראו אותי על במה, מה יכולתי לעשות. אתה רוצה לצאת מהמונית? אני כן רוצה לצאת מהמונית, אבל יש פה נקודה שהיא גם מעניינת. אני רוצה להיות בכושר עם האנשים, כל מה עם הדיסק. אני לא אעבוד עם המונית עכשיו, כאילו אם אתה שואל אותי,
אני לא הייתי עובד עם המונית אם לא הדיסק. כרגע, מעכשיו. אם לא הדיסק במונית, שומעים אותו, והפידבק שאני מקבל מהנושאים שלי, אני לא הייתי עובד על מונית. תודה רבה, ג'ורי כהן. אלוויס? אתה יכול לקרוא, אני מרשה לך לקרוא לי אלוויס. בהצלחה. בהצלחה גדולה. תודה רבה לך. תודה רבה.